בואי אספר לכם סיפור מסמר, לפני הרבה שנים. עוד בחייו של אבא, כוחו וגבורתו, אז הייתי ראש כולל בישיבה הקדושה במערכת שלנו. והיה ילד אחד, כיתה ו', שכל יום היה בא, אחרי 4 בצהריים, עד הערב יושב בכולל שלי. והייתי פעם, פעמיים, וכמעט כל יום בא שואל אותי שאלה בגמרא, והייתי שמח לענות לילד כזה חמוד. יום אחד אמרתי, מה הסיפור עומד שם? שאלתי אותו כמה שאלות, הבנתי. הרבה שלו, באותה שנה, השגחה הפרטית היה תלמיד שלנו. אחרי כמה שעות ראיתי אותו. אמרתי לו, מה הסיפור? יש לך תלמיד בשם כך וכך? כן, הרב. למה הרב שואל? זה מעניין אותי הדבר הזה. שאלתי אותו 2-3 שעות, אמר לי, הרב, זה תועלת, אני אגיד הכל. אני הרבה שנים מחנך כיתה ח'. מאת השם, אותו תלמוד תורה שעבד, עבר משבר אותה שנה, הוריד אותו לכיתה ו'. קיבל את זה באהבה, והבין שזה שליחות. אגב, אני אומר לכם, מחנך שהולך לבית ספר בשביל להביא פרנסה, בדרך כלל הוא הולך להפסיד בחינוך, הוא לא מצליח. מי שהולך לחינוך זה רק מתוך שליחות. פרנסה, לך פתח נגריה, תהיה נגר, תחתוך עצים לא נורא. חתכת עקום לא נורא. יום אחד אמרתי למחנך אחד שהוא צריך לפתוח פיצה, זה התיקון שלו להיות עובד בפיצריה. אמר לי, למה? אמרתי לו, אם שרפת מגש, הפסדת 20 שקל לא נורא. אבל אם אתה שורף נשמות, כל יום אתה שורף נשמות, מה יהיה עליך, מה יהיה על הדור שאתה שורף? ראיתי שהוא שורף נשמות, הוא לא מועיל. זה לא עדר של צאן, זה ילדים קדושים. צריך דרך להגיע אליהם. אותו ילד, בעוונות פעמיים ראה חורבן של בית, ראה גירושין פעמיים. החיים שלו היו קבועים, העיניים שלו קבועות. כיתה א' הוא היה 0, כיתה ב' 0, כיתה ג' 0, ד' 0, ה' 0. קשה לי לומר את המילה 0 על יהודי. אבל היה מאוד מאוד. כאילו זה היה כמו מטאטא עולה כיתה, גם הוא על הכיתה. תייחסו אליו ככה. ביום הראשון שהמחנך הגיע, קלט את העיניים של הילד, אומר, הבנתי למה ירדתי. ירדתי להרים אותו. מצא סיבה לשיחה איתו, ורק רומם אותו בפרגן. תוך 3 חודשים הוא הגיע ל70, אבל אמיתי. עוד 3 חודשים הוא הגיע ל100, ומאז הוא נתפס על 100. היום הילד הזה כבר אברך נשוי, ולומד בכולל דיינות, ועוד מעט ישלים דיינות. דעו לכם, זה שהוא לא יצא עבריין, הוא יהיה דיין, והוא יהיה ראש ישיבה גדול. כל מה שיהיה בחיים עם הילד הזה, נזקף לאותו מחנך. חינוך זה לא אילוף, חינוך זה הולדת רצון.